תסבור, תנסה לגעת באצבע שלי. זה רחוק. נו, תתאמץ. עוד קצת. אליי. תספור עד 5. ותמשיך. 2, 3, 4, 5. אתה לא מרפא? תמשיך אליי. אין כמעט מקום בגופו של אמיתי ארגמן שלא נפגע בפיצוץ. הוא הוגדר פצוע אנוש, הפצוע הקשה ביותר באסון הפיר בבית חנון, שבו מטען רב עוצמה התפוצץ לידו. לא היה בטוח אם ישרוד את הפינוי לבית החולים. נהדר, נוריד אותו. כשהגיע לחדר הניתוח עם מדדים שנושקים למוות, הרופאים קיבלו החלטה שהצילה את חייו, וקטעו את שתי רגליו. כל הגוף שלך עכשיו עוד בסדר. זוכר את הפיצוץ. כן, היה לי הרבה מזל. נפגעתי בכמעט כל המקומות שהם לא חיוניים לחיים. נפצעתי נורא קשה, אבל שרדנו. מול המיטה בחדר 27 במחלקה האורתופדית שבבית החולים איכילוב, התמונות שעל הקיר מזכירות את החיים שלפני ה7 באוקטובר. כן, עוד בליסו עם הקרישים. זה חוויות מטורפות. עולם אחר. ברזיל, קולומביה. כן. לפני חודשיים, חודשיים. איפה אנחנו עכשיו? זה היה הטיול שאחרי הצבא. אמיתי ורועי, החברים הכי טובים בדרום אמריקה. 7 חודשים של חופש, הרים, מים ושמיים. אחרי שירות בתפקיד לוחם במגלן, אמיתי חיכה לטיול הזה ומיצה כל דקה בו. ב6 באוקטובר הוא חזר לארץ והספיק אפילו להפתיע את האחיינים שלו שגרים בשדרות. חצי שנה. מי ידע אז מה מצפה בבוקר המחרת. אני לא ישנתי בכלל באותו לילה, ג'טלג וזה, פתאום אפילו שהכל הוא בעברית, כל הנחיתה בארץ, אחרי כאילו חצי שנה, ועוד צבא, זה כאילו הכי הארדקור. אמיתי לא חיכה לצו ונסע מיד לנקודת האיסוף שבצומת בילו. והלכתי לבילו, גם עוד לפני זה הבנתי שאני אלך. כאילו אפילו הסתפרתי, כאילו הייתי עם הרבה שיער וזה, גם ציוד, כאילו עשיתי מה שצריך. זאת אומרת, ביום שבת בבוקר, תוך כמה שעות, אתה כבר מתארגן. כן, זה היה ברור, כאילו. זה היה ציפייה מלוחם. בתוך זמן קצר, אמיתי מצוות לכוח שהיה מהראשונים שנכנסו לעזה. קו בתים ראשון, היינו צריכים ממש להיכנס לשם, ואז משם אנחנו נכנסנו את כל שאר הכוחות כאילו יותר קדימה. זה ממש היה כאילו ההתחלה של הכבישה של השדך הבנוי, אז אנחנו עשינו אותו. וואו, ממש חוד החנית. כן. זה לא לחימה מול צבא, זה לחימה מול ארגון טרור. יש לך, רוב הזמן אתה סורק, אתה שואה, אתה כאילו עושה את כל המשימות, אבל רוב הזמן יש שקט, אבל זה ברור שהם שם. פנימה. זה ברור שיש להם את התת קרקע, והם תמיד יכולים להגיע, וכבר הלחימה שפעם אנחנו התרגלנו של קווים, ושפה צה"ל, שם האויב, כאילו היא לא קיימת. כל האיום הוא 360, אפילו כבר 720. כל הרחפנים או כל הכטמ"מים, אתה צריך להיות מאוד ערני להם, גם כמובן תת קרקע. המלחמה בעזה סיזיפית, דריכות מתמדת לכל איום וערנות שיא. לאחר חודש של לחימה בתוך עזה, הכוח של אמיתי נכנס לסריקה במבנה בבית חנון. זהו תיעוד מיוחד של הכוח של אמיתי שנכנס למבנה הזה לחפש פיר של מנהרה. שניות אחדות לאחר צילום הסרטון הזה, מטען רב עוצמה מתפוצץ על הכוח. נכנסנו לבית, אני ראש המטען, והם הפעילו אותו מרחוק. נפצענו 6, לצערי הרב עוד 4 גם נהרגו שם. הבנתי שכאילו היה איזשהו פיצוץ, הבנתי שקרה משהו רע. אתה אפילו לא מרגיש כאב, אתה מרגיש שאתה גוסס.
הבנתי שגם קרס עליי קיר, הבנתי שאני לא יכול לקום, אני לא יכול ללכת, שאני תקוע. כל הבית חשוך, יש המון אבק. אז בעצם אני זוכר שהבנתי שאני צריך לצעוק, אחרת גם לא ימצאו אותי. ואז... מה צועקים? אני צריך עזרה. תחושה שאתה מרגיש שהגוף הוא נלחם, כל מחשבה שעוברת לך בראש, יש משהו שאומר לך די, אתה פשוט כאילו הולך לישון. עד שאני הבנתי שאתה חייב לשמור על ערנות, חייב כמה שיותר להיות חד, כמה שיותר להיות באירוע. ופינו אותי נורא מהר עד שהביאו המסוקים, בעד הנקודה שהמסוק נוחת, ולוקח אותי. את כל זה אתה יודע ממה שסיפרו לך או ממה שאתה זוכר? לא, אני לא זוכר. אתה לא זוכר כלום? אני לא זוכר כלום. ניסיתי להיות כמה שיותר אקטיבי, כמה שיותר לחשוב ולדבר. וכאילו אמרו לי שנשאלתי המון שאלות, ואני חושב שזה גם מה ששמר עליי. אמיתי מתאר את זה בצורה חביבה. הוא היה פצוע הכי קשה מהאירוע, ממש אנוש. והוא ממש היה אקטיבי בהצלה של החיים שלו. הוא נשאר בהכרה אחרי פציעה שלא נשארים בחיים. כאילו, מדדי לחץ דם וסטורציה של בן אדם לא חי. אנחנו קיבלנו את ההודעה ביום שישי בערב. היינו כולם בארוחת ערב כזה ביחד כל המשפחה. סרט אימה, כאילו, כמו בסרטים. אין איך לתאר את זה. לא האמנו שזה אמיתי. אני זוכרת שעד הרגע שלא הכניסו אותנו לחדר של אמיתי וראינו אותו, כאילו, קיוויתי שזה לא יהיה הוא, כאילו, שהתבלבלו, שמשהו קרה. היי, מה נשמע? מה שלומך, אמיתי? בסדר גמור. שלום. בסדר. נו, איך אתה מרגיש היום? כן, מרגיש בסדר. ברשותך אנחנו נסתכל על המצב של הפצעים. הטיפול הרפואי בשטח הציל את חייו של אמיתי. בתוך שעתיים מרגע הפציעה הוא כבר נחת על הגג של איכילוב, והרופאים האלה כבר חיכו לו בחדר הניתוח כשהם מעודכנים במצבו. את ההחלטה הקשה על קטיעת הרגליים הם קיבלו באותו רגע. אני חושב שהרבה פעמים יש לנו התלבטות, וזו החלטה מאוד קשה לקטוע איבר. ואנחנו, בסוף אנחנו אנחנו רוצים לשפר את איכות החיים, אבל פה הקטיעה הייתה על מנת להציל את החיים של אמיתי, ואני חושב שלא הייתה לנו הרבה התלבטות, כאילו זה היה פשוט ברור לכולם בחדר הניתוח שזה הדבר הנכון לעשות בסיטואציה הזאת. קשה לומר את זה, אבל אני מאוד שמח שהם כן כאילו קיבלו, שהם כן החליטו כן לקטוע לי את שתי הרגליים, כי אני חושב שאם עכשיו היה כאילו קצת, אם היו קצת מחכים וזה, אז באמת יכול להיות שאני כבר לא הייתי שורד, וזה... אני חושב שלפחות החלק שלי כאילו היה כאילו הכי קשה, זה היה שאתה מורדם, יש לך כאילו בהמון חלומות מאוד קשים, בהמון ציוטים, שאתה מתעורר, התעוררתי נורא מבוהל, נורא... אני חשבתי כבר שאני מת. הוא קם, הוא שאל כל הזמן על הגוף שלו, הוא שאל מה נשאר ומה המצב של הרגליים שלו, ובאיזשהו שלב... הבנתי שנפגעתי קשה, כאילו, גם החלומות שלי וזה, כאילו הבנתי שקרה לי משהו. גם כשקורטים לך איבר, אתה עדיין מרגיש אותו. אתה מרגיש אותו טוב, ומרגיש שכאילו פתאום מגרד לך, וזה מתוח. הבנתי שכבר הן לא עובדות, שהן לא מתפקדות. אני זוכר שהיה זמן שחשבתי שכאילו הן רקובות, וכאילו צריכים כן לקרות לי אותם, ואז נגעתי, וכאילו הבנתי, טוב, כאילו כבר אין לי אותם. הבנתי שזה המצב, זה לא... כן, וישר אמרו לי שיש פרוטזות, ושאנשים חיים ככה, ואמרתי שאם מישהו כן מצליח והוא חי ככה, אז גם אני אצליח. היה איזושהי, אם אפשר לקרוא לזה, הקלה מסוימת, שאמיתי בחיים. ובאמת גם בהמשך הזמן בטיפול נמרץ, ראינו לידינו חיילים שהגיעו ושלא... ראינו את המשפחות שהלכו משם לבד, בלי הילדים שלהם.
אז היו רגעים שהרגשנו מאוד ברי מזל בתוך המצב הזה. מי שנמצאות כל הזמן סביב מיטתו של אמיתי הן אחיותיו ואימו. זה כל סוף המשפחה, את רואה. 4, 5, 6, 7. אז הם כאילו עוטפות אותך, אמיתי? כן, כן. זה ממש יפה. אבל זה קשה, בסוף הן מקריבות. עכשיו גם רעותי עובדת בגן, גם אביגל, שעכשיו יש לו תואר בפיזיותרפיה, וגם נעמה, כל הזמן מהקו של התיכון בית חולים. אחותו הגדולה גרה בשדרות עם האחיינים, ואחיו, לוחם בשלדג, נמצא בעזה. שאל אותי אתמול בלילה מה היינו עושים אם הוא היה מת. לא, הפתעת אותי, לא ידעתי מה לענות. אני זוכר ש... היה שאלה קשה. גם כשהייתי פצוע, אני זוכר שעבר לי בראש, שאמרתי, גם אבא שמת מסרטן, גם אח שכול, זה כבר too much למשפחה, אי אפשר. אבא של אמיתי חלה בסרטן כשהוא היה ילד. כשהיינו קטנים היינו כאילו לא מעט בבית חולים, אז איפשהו כל האווירה פה, וזה קצת לא זר לנו, אני חושב. אהוד ארגמן היה לוחם בסיירת מטכ"ל, ולאחר מכן שירת במערך המבצעים המיוחדים בחיל המודיעין. הוא קיבל את פרס ביטחון ישראל פעמיים. בתמונות הישנות אפשר לזהות אותו עם חבר מהצוות, בנימין נתניהו שמו. יאיר ארגמן, סבא של אמיתי, היה ממקימי קיבוץ יחיעם. אפשר להבין מהיכן ירש את המחויבות העמוקה והבלתי מתפשרת למדינה, וגם את הכוח להתמודד. אני חושב שמאז אתה חייב שלך איזשהו חוסן פנימי, זה מתוך הבנה, גם שנפצעתי במלחמה צודקת, שזה לא היה לשווא. כל לוחם שנכנס לעזה, זה כן יושב לפשהו בראש. שאני ספציפית נלחמתי, ראיתי את שדרות מאחוריי, ראיתי כאילו שם אחותי גרה וכמה זה קרוב, אתה נלחם בשבילם. מה העניינים? בסדר. עכשיו באנו מברזילאי פשוט, הבאנו חייל, אז רק הגענו. זה חדש. נשמע. בסדר גמור, אתה עולה מתוק. אחרי שהיה מאושפז במשך שבועות בטיפול נמרץ, עכשיו אמיתי חוזר למחלקה כאורח. הנה, יש כאן איזה מישהו שלא ראה אותך הרבה זמן. כמה זה משמח לראות אותו ככה? מה זאת אומרת, אני משמח? זה מרגש. אנחנו כמו כל עם ישראל. העין ימין בוכה יותר מהעין שמאל. ואז שבחור כזה בא ונשאר בחיים, מה צריך לבקש יותר? אני חושבת שבמקרה שלו, מה שגם מקל זה המשפחה. השיתוף פעולה ומה שאת מקבלת, לא, המסירות זה בשבילו, אבל לנו, האמון בנו, זה הדבר הכי חשוב. בימים אלה מחלקות טיפול נמרץ מוצפות באנשים צעירים, חיילים וחיילות. זמן קצר לפני שהגיעו לכאן הם נלחמו והגנו על המדינה בגופם, וכאן מתחילה המלחמה של הצוות הרפואי על חייהם. יש לנו ילדים בגיל הזה. כן. ואתה מרגיש שמאוד אכפת להם, לך מאוד. אנחנו רוצים להגיד להם תודה. זה דור שמתקן את מה שאנחנו קלקלנו. אנחנו רוצים להודות לכל הדור הזה. דור נפלא ומקסים. והם שווים כל תודה שבעולם, ושווים ארץ ומדינה הרבה יותר יפה וטובה ממה שאנחנו נשארנו להם. ביציאה מטיפול נמרץ החברים של אמיתי מגיעים כמו בכל יום. בשבועות האחרונים הם ישנו כאן במסדרונות בלילות ולא זזו ממנו. אנחנו לא ידענו איך אנחנו הולכים לקבל אותך. ממש היינו על קוצים, מחוץ לטיפול נמרץ, איך שפרסנו שם את המזרונים, במסדרון. ישנו שם בלילה, לא ידענו מה לעשות. אותו יום שהוא התעורר, אני והוא הגענו אליו בלילה. הוא עדיין היה קצת מורפל, אבל איך שהוא ראה אותנו ישר, הוא קלט שזה אנחנו. והוא אמר לנו שהוא אוהב אותנו, הוא אמר לנו גם כל אחד בנפרד, אני אוהב אותך שגב, אני אוהב אותך רועי. והוא אמר לנו, אנחנו נחצי אוקיינוסים ביחד. לא האמנתי שאני שומע את זה מהפה שלו דווקא, ולא אני אומר את זה. הוא לוחם, הוא תותח פשוט, אז זה לא הפתיע אותנו, כאילו... ברגע שהוא התייצב, ידענו שהוא ילך על הרגליים. כן. שהוא ילך, שהוא ירוץ בעזרת השם בעתיד, והוא יעשה ספורט, והוא ימשיך את החיים שלו רגיל. אתם מביכים?
בסדר מובן? החיוך של אמיתי תמיד היה הסמל שלו, אבל עכשיו הוא גם נוסח ביטחון בכל מי שמסביבו. ביטחון שהוא יהיה בסדר. אתה יושב מולנו ואתה איבדת שתי רגליים, כאילו שילמת את מחיר המלחמה. יש אנשים שהיה להם מחיר יותר כבד. בהרבה יותר כבד. אמנם עוד מצפה לו תהליך שיקום ארוך, והוא מבין לאט לאט את המשמעויות של הפציעה שלו, אבל הוא רואה ברעיון הזה ובחיוך שלו את המשך הלחימה שלו בעבור מדינת ישראל, את המשך הדרך של אבא וסבא, הקול הפנימי שמראה לו את הדרך להחלמה. איפה אתה רואה את עצמך עוד חצי שנה, שנה מהיום? שנה מהיום, כבר ממש כאילו כבר הולך אחרי התהליך של הפרוצזות. דברים קטנים כבר לסדר, לא יודע, שיער בגבה, כל דברים כאלה, שהלך. כדורגל אני כנראה כבר לא יכול לשחק, אבל 99% אני אוכל כמו כולם, זה העיקר.